מתים. בטח רובכם יודעים את הסיפור של בן. היום אנחנו נדליק נר נשמה לעילוי נשמת בן, בן סוויסה, במטרה אחת שכולם כולם יישמרו, יחזרו הביתה בשלום. ויש פה ספר של חתימות, אני אשמח אם תחתמו אחר כך, תתחייבו לחזור בשלום אחרי הטיול, אחרי שבת, ולא ניגע יותר בסמים. תודה רבה, בבקשה. מי אז אמר כאן? עוזר שלו, בוא עוזר, בוא תעזור לו עם ה... קצת רוח, קצת לא, אתה מתן עוד פעם. אני אפק לך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו תותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה.